חשד להתנהלות רשלנית בגן ילדים ביבנה, פעוטה נפצעה ונגרם לה שבר בגולגולת. הוריה טוענים שאיבדה את ההכרה, לכן נחבלה. המשטרה חוקרת עוד 2 מקרים דומים. עם הפרטים כתבתנו ורד פלמן. עין, אימא לתינוקת בת שנה מיבנה, נזעקה ביום ראשון שעבר לגן של ביתה כשהודיעו לה שאיבדה את הכרתה. בשעה 11:50 אני מקבלת טלפון, לא להיבהל, הילדה התעלפה. מיד הגעתי לגן, אני נכנסת, הילדה שוכבת על מזרן עם בלון חמצן, 5 פרמדיקים עליה, הובלנו לבית חולים קפלן בידיעה שהילדה בסך הכל התעלפה, ישבה על מזרן פעילות והתעלפה. בבית החולים התברר להורים כי התינוקת נפגעה קשות. במקרה הרופאה בקפלן ליטפה את הראש של הילדה שלי וגילתה מאחורי האוזן בלוטה נורא גדולה. ביקשה סיטי וגילו שבר נורא חמור בגולגולת. הרופאים בקפלן אמרו ששבר בכזאת חוזקה יכול להיגרם אך ורק מנפילה של מינימום מטר. המשטרה פתחה בחקירה ומנהל הגן וביתו המשמשת עוזרת בגן נעצרו לחקירה ושוחררו למעצר בית. על פרטי החקירה וזהות הגן ובעליו הוטל צו איסור פרסום. אבל מתברר כי אין זו הפעם הראשונה שפעוטות נפצעים בגן. כשבאתי לקחת אותו והביאו לי אותו, הצד השני היה ממש עם שטפי דם בפנים. כששאלתי את המטפלת מה קרה לילד, אז היא אמרה שהיא לא יודעת מה קרה. באתי הביתה, ראיתי את הילדה חיוורת, לבנה, אפתית, לא מגיבה, לא זוחלת. ישר הבנו שמשהו פה לא בסדר, ישר לקחנו אותה למוקד. המוקד הבחן שיש לה 2 שברים בשורש של כף היד. אף אחת מהאימהות לא ידעה על המקרים האחרים, ובכל פעם התגלה לכאורה דפוס פעולה דומה מצד הגן. אמרו, אין לנו תשובה בשבילך. שאלנו גם את הבת שלנו והיא אמרה שהיא לא יודעת בדיוק מה קרה. שהיא חושבת שזה קרה, שהיא ישנה על היד. בעיריית יבנה הוציאו צו סגירה מנהלי לגן ונאסר על פתיחתו גם בשנה הבאה. ואותה מטפלת שעשתה את זה גם לבן הראשון וגם לילדה שלי וגם לילדה השלישית, המקרה של הילדה השלישית יכל להימנע אם היו סוגרים את הגן לפני זה. תגובות בעלי הגן, נסיבות שעניין ידועות, אחת הילדות התמוטטה והפסיקה לנשום, צוות הגן הגיב במהירות והציל את חייה. המשטרה זוכה לשיתוף פעולה מלא מהצוות. הנהלת הגן מבקשת לבצע בירור יסודי ומהיר של נסיבות האירוע ולהימנע מחריצת דין וענישה לפני שהוצגה ראיה לכאורה להתנהגות בלתי תקינה מצד מישהו בגן. ומעיריית יבנה מוסרים לנו, בחודש פברואר ביקש מפעיל הגן אישור לשימוש חורג, נקבע כי יינתן אישור לפעילות הגן עד 15 באוגוסט 2013, בתנאי שימולאו דרישות מפורטות. מאחר שבינתיים התרחשה תאונה קשה וטרם מולאו הדרישות, נאסרה הפעלת הגן. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הקשה הזה.